בעלים ומנכ"ל של תבונה פיננסית, בית הספר ללימודי שוק ההון, מעל 25 שנה שנות ניסיון גם בהוראה וגם בפרקטיקה בשוק ההון. והיום אני רוצה לתת לכם תקציר של מאמר שפרסמתי לפני כ10 ימים על בז"ן והאגרות חוב שלה. כזכור לכם, מניות בז"ן התמוטטו בצורה קשה בעשרות אחוזים בתקופה האחרונה, האג"חים שלה נפלו, ובעצם כל זה נובע מהסיבה שיש חשש לנושא ההתחייבויות של בז"ן. להזכירכם, בז"ן חייבת כ1.5 מיליארד דולר, מתוכם כ440 מיליון דולר לבעלי האג"ח שלה, ועקב מאורעות שקרו בתקופה האחרונה ולא שפר מזלה, היא הגיעה להפסדים כבדים. נזכיר החל מנושא של הובלת הגז, צינור שפוצץ במצרים, נושא של עיכובים בהספקת הגז מהחברות המפיקות גז בארץ, עבור לתקלות במתקן הפצחן המימני שאמור דווקא ליצור מצב שבו התפוקה מכל חבית נפט היא יותר גבוהה. גם המתיחות שהייתה עם סוריה וגרמה לעליית מחירי הנפט גרמה למצב שבו עלות חומרי הגלם של החברה עלתה מאוד בירידה חדה במרווחי הזיקוק של החברה. כל זה הביא להפסדים בחברה שאינה יכולה לכסות על הוצאותיה, אבל צריך לזכור שבז"ן היא חברה תעשייתית אמיתית. זו אינה חברה שלוקחת הלוואות ענק בכדי לרכוש מניות של חברה אחרת, היא מוכרת ב10 מיליארד דולר בשנה, ואני צופה שבעתיד מרווח הזיקוק יעלה. היא עברה להשתמש בגז, הפצחן שלה התחיל לעבוד, מחיר הנפט מתחיל לרדת. חוץ מזה, כפי שדווח לאחרונה, כנראה היא בוחנת הנפקת זכויות של 150 מיליון דולר שתשפר את מאזנה הפיננסית, ולכן אני רואה הזדמנות דווקא באגרות החוב הקצרות של החברה. איפה הסיכון? הסיכון העיקרי לדעתי נעוץ בעובדה שייתכן ובמשא ומתן עם הבנקים ועם החברה לישראל להנפקת הזכויות, ואולי גם הפטרוכימיים, שזה נדבר בסרטון הבא, ייתכן מצב שבו בעלי האג"ח יידרשו לדחות מעט את תשלומי הקרן והריבית, כמובן תוך פיצוי אולי בריבית וכו'. בכל מקרה אני לא רואה מצב של תספורות, אבל שימו לב, גם המצב הזה לדעתי הוא די נדיר, כי הסך הכל החוב למחזיקי אג"ח נמוך באופן יחסי לחובות הגדולים לבנקים. אי לכך, אני רואה את ההזדמנות, בכפוף לסיכונים שציינתי, בשתי סדרות האג"ח הקצרות של החברה. אחת זה אג"ח הצמודת מדד, שהיא לטווח של ממוצע של פחות משנה, והיא נושאת היום תשואה של 8.5 מעל המדד במחירים של היום. והאג"ח השנייה זה אג"ח המאוד מאוד קצרה, השקלית, שהיא לטווח של אפילו פחות מחצי שנה ממוצע, והיא נושאת תשואה היום של מעל 11%. מי שרוצה יותר פרטים ולהיכנס לעומק, מוזמן לקרוא את המאמר בנושא. כאן חיים שיבי, שיהיה לכם יום מקסים, נתראה בווידאו הבא. תודה לכם.